שלום, צהריים טובים, אני לימור וזו דקלה, ואנחנו בעלות חברת נלי קוסמטיקס, בית ספר למקצועות היופי. אני רוצה לספר שלפני 6 שנים אני ודקלה רצינו לעשות שינוי, לא יודעת, תעזרי לי. אני הייתי מורה בבית ספר, לימור מורה בונה ציפורניים. באנו עם רעיון של לפתוח בית ספר לבניית ציפורניים. לימור הביאה את התחום המקצועי, אני הבאתי את כל תחום ההדרכה. התחלנו במקום מאוד קטן, אנחנו היינו המנקות, המזכירות, המורות, המוכרות, נשות השיווק, נשות הכל. ואנחנו לאט לאט גדלנו והתפתחנו. עברנו לפני חצי שנה למקום פה מאוד גדול בפתח תקווה. יש לנו 3 כיתות שעובדות בו זמנית, מדריכות וצוות של 7 מורות. החזון ואני מאמין של העסק שלנו באמת להביא לפה בנות ולהכשיר אותם בתחום המקצועי, ובמקביל למצוא להם עבודה ולעזור להם עם התפתחות אישית, למצוא עבודה, לפתוח עסק משל עצמן, להיות עצמאיות כלכלית. כל זאת בעזרת באמת GPS ואודי המקסים וכל הצוות שלו שליווה אותנו מההתחלה. שבזכותם אנחנו בעצם נמצאות איפה שאנחנו היום, וכמו שדקלה, גם בזכותנו, אבל בהמון המון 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 תמיכה מהם. כמו שדקלה אמרה, התחלנו מכיתה 1, היום אנחנו עם 3 כיתות שעובדות במקביל בוקר, צהריים וערב, 7 עובדות שעובדות תחתנו, שאנחנו מפרנסות אותן. ותודה, תודה גדולה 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 לאודי, לכל הצוות, לרונה, ליפת. תודה ענקית. מי שרוצה להירשם, מי שרוצה עוד המלצות או ככה דברים יותר לעומק, בכיף יכול לפנות אלינו, ואנחנו נשמח לעזור למי שבאמת עזר לנו לצמוח. שיהיה לכם בהצלחה. תודה. בהצלחה לכולם.